בדרום או בצפון, איפה? הנה השיירה שלנו, היום אין דאציה דסטר, היום מחכלים משמעותיים, מותחים לנו את המוחה כאן מכאן, נעלה בדרדרת שם, יאללה בואו! התחלנו את הטיפוס במעלה המוחקה לנקרוזר צוגים קצוגי כביש גלדיאטור ובנגלר ובסוף הג'ימיני הקטן. הנה הג'ימיני נותן בראש, רגוע ג'ימיני, רגוע, רגוע. כשאתה מגיע לעץ עמד לימין, לימין. יופי, לא להצלבה. עוד ימינה, עוד ימינה. אמרתי ימינה. אתה משחק. עד למעלה, עד אליו, עד אליו. אבק דרכים. גם תירם יחל. מי שלא מבין מה האלטרנטיבה, לרדת פה את השיפור הצד הזה, או את השיפור הצד הזה. הנה ג'ימיני, ג'וק. ג'ימיני בקיר המוחקה. טוב, זה מה שיש פה. מלח. מיורד לוטני, רגע, רגע. רגע. פה מחכה לנו עופר מעדנים ברעננה. איכות שוברת דור דור, כמה בונים, צפת עלה. פה זה סלטים, ופה נביא את החיים הטובים. באמת פחדתי להביא. רגע, רגע, יאללה, סע. גלים, גלים. יאללה, דימה, גורד. יצא לאוטו של טובי וג'ימיני יקבל שטיפה. ג'ימיני צעצוע. Have one more, go ahead, one more. Dima, go ahead, one more. תעלה אחריו, דיוויד. יאללה, ג'ימי, ניתן בראש. למה מהצד? כי אתה קטן? עד למעלה, עד למעלה, ג'ימיני. עד למעלה, ג'ימיני. לא משנה. איך עובר מעל האבן? מוגבר כנראה. או, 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 קצת מתאמץ, קצת פרפר. יאללה, יאללה למעלה, אחריך. דרך, יופי. דרך איטליה. כי הוא לא מאורגן בכלל, נוסעים בטבע ונהנים. איזה ענה, איזה טבע. צלם. הנה, נצלם אותך. נאבא, זה יפה. יפה מאוד. אופה, יש לי.